אנחנו נמצאים בשבוע של תשעה באב, אז נלמד היום קצת הלכות של תשעה באב, ובסוף השיעור נעשה סיום רמב״ם, שזה בהשגחה פרטית הסיום שלנו היום. דבר ראשון, כהשלמה, אנחנו בשבת האחרונה, מוצאי שבת האחרון, עשינו הבדלה, וכמו שבטח כולם ידעו, היה צריך לעשות את ההבדלה, לתת את הכוס קידוש, לתת לילד לשתות. לתת לילד קטן לשתות. אז מה העבורת הזה של ילד? מה זאת אומרת, הילד הוא לא שייך לעניינים של תשעה באב? אז אומרים הפוסקים, זה צריך להיות ילד כזה שהוא עדיין, הוא מברך, צריך עדיין שייך לברכה, הוא שייך שאתה תוציא אותו ידי חובה בברכה, הוא זקוק, זאת אומרת אם תיקח ילד בן שנה, הוא פשוט לא שייך לשמוע את הברכה בכלל, הוא עדיין לא נמצא בחיוב של ברכה בכלל, ילד קטן שלא מבין שום דבר, הוא לא בעניין. אז אני לא מדבר על ילד כזה שהוא לא בעניין בכלל, מדובר על ילד שהוא כבר בעניין, אלא שמה הוא לא יודע? הוא לא יודע שהסיבה שאנחנו לא אוכלים בשר ולא שותים יין בימים הללו, זה מפני שבחורבן בית המקדש התבטל אכילת בשר של הקורבנות, של הקדוש ברוך הוא, וניסוך יין על המזבח. אז בגלל זה אנחנו נמנעים בתשעת הימים של אבלות בית המקדש מאכילת בשר ושתיית יין. אם הילד לא יודע את העניין הזה, זה ילד שאתה יכול לתת לו לשתות את היין, ועדיין אין לך חיוב של חינוך לחנך אותו לקראת האבלות הזאת שצריך לחנך גם כן. אבל איך אתה מחבר את הבשר ואת היין עם האבלות? איך אתה מחבר אותה? מה קרה? אז יש את הגדר של האבלות של רחמנא ליצלן, מי שיושב שבעה, שבעצם מותר לו מן הדין, אבל אונן אומרים שאסור, שזה כבר גדר אחר. ויש את האבלות של תשעה באב, שהסיבה שאסור לך בשר ויין זה בגלל, מה, כאילו יש קשר מאוד מאוד ישיר בין ה... כי הרי לא אומרים לך שאסור בשר ויין בתשעה באב, תשעה באב אסור הכל. לקחו תשעה ימים קודם ואמרו לך לא לאכול בשר ויין, זה בגלל שרצו להחדיר את העניין הזה של הקורבנות שנחסרו ובגלל היין. זאת אומרת, מדובר פה בילד מאוד חכם. על איזה גיל מדובר? על איזה גיל של ילד מדובר? זאת אומרת, עד איזה גיל ילד יכול לשתות יין? אז חוות יאיר, רבי יאיר בקרח, יש לו ספר שנקרא מקור חיים, שזה ספר כמו הלכות קצובות, כאילו לא פלפולים אלא קיצורי הלכות. ושם הוא כותב ילד בגיל 9. זאת אומרת, עד גיל 9. כשאתה מחפש ילד, כן, כשאתה מחפש ילד שיוכל לשתות את היין במוצאי שבת הזאת, אז הוא נותן לך דוגמה, זה ילד כזה שהוא כבר שייך לברכה מצד אחד, ואתה מוציא אותו ידי חובה בברכה, זה צד אחד, זה הצד הקטן, זאת אומרת, מאיזה גיל, והצד הגדול זה, זאת אומרת, ילד בגיל 10, ילד בגיל 11, ילד בגיל 12, אם יש לך כזה ילד, כבר תשתה אתה את היין. האבא, למה אתה? תשמע, יש גבול, מה, אותו אתה לא צריך לחנך? גם אותו אתה צריך לחנך, אז תחנך אותו. עכשיו תשתה אתה. אבל עד הגיל הזה של 9, תיתן לילד הזה. זה רק ככה כהקדמה, אני עשיתי השלמה לנושא הזה. בתשעת הימים נשאלת שאלה בפוסקים, האם מותר לבן אדם לגזור את הציפורניים שלו? הנושא הזה מובא במחלוקת בין המגן אברהם לבין התז בסימן תקנ"א, הסימן שמדבר על האבלות של תשעת הימים. דווקא המגן אברהם הוא מהמקלים. הוא אומר שזה אפשר, אתה יכול לקצות ציפורניים. התז חולק, אומר אסור. אסור לקצות ציפורניים. עכשיו פה אתה נכנס לתוך, איך אומרים, לתוך בעיה. מגן אברהם ותז. בדרך כלל אנחנו מאוד מכבדים את המגן אברהם.
ואנחנו רואים את זה לאורך כל הדרך של שולחן ערוך אדמו"ר הזקן, שהאדמו"ר הזקן מכבד את הדברים של המגן אברהם בצורה יוצאת דופן, ואפילו קצת קשה לו לחלוק על המגן אברהם. ועד כדי כך שהוא כותב שבסוף חייו הוא אומר שנראה לו שהוא הלך יותר מדי אחרי המגן אברהם. אז אתה רואה מכל הגישה שהמגן אברהם, רבי אברהם גומבינר, היה חשוב מאוד בדעתו של אדמו"ר הזקן. אז מכיוון שהוא מקל, אנחנו נוטים להקל. אני רוצה לומר לכם שיש הבדל בין האבלות של תשעה באב לבין האבלות של רחמנא ליצלן אדם שיושב שבעה. האבלות של אדם שיושב שבעה, יש לנו את הכלל של הלכה כדברי המקל באבלות. יש לך שתי דעות, יש דעה מקלה, משהו לגיטימי, כן? פוסק מקובל, אתה יכול להקל. ואילו באבלות של תשעה באב, כיוון שאנחנו מדברים באבלות הזאת, האבלות של כלל ישראל, אבלות של חורבן בית המקדש, במידה מסוימת יש לה איזושהי חומרה שאין באבלות פרטית של בן אדם פרטי. ולכן באבלות של בית המקדש אנחנו לא אומרים הלכה כדברי המקל באבל. אבל בכל אופן יש לנו מה שנקרא בעברית מודרנית סנטימנטים למגן אברהם, שהוא גברא רבא, והוא מקל בנושא של ציפורניים. באה המשנה ברורה ועושה הכרעה. אומר, תשמע, כשאתה מדבר איתי לפני שבת קודש, אני חושב שזה בוודאי יהיה בסדר. לפני שבת, אני חושב שזה לגיטימי. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים לקראת שבת הבאה, שבת חזון, בוודאי שאתה יכול לקצות ציפורניים. הוא כאילו אומר, גם אתה אז בזה יסכים. ישנם מהפוסקים, החשובים, היד אפרים, האליה רבה, שהם אומרים, תשמע, אם אתה קוצץ כל שבוע ציפורניים, אז בבקשה. בסדר. אבל שפתאום אתה תבוא ואתה תקצות ציפורניים לפני שבת, ששבת חזון, זה לא לעניין, אתה לא לעניין. כל שבועיים ובדיוק שבוע הבא. אז קודם כל יצא לך, כמו שאומרים, מהפה כל שבועיים. אז תדע, זה באמת ככה, אם תשימו לב, בחורף הציפורניים גודלות לאט יותר, ואז יוצא שבשבוע וחצי שבועיים צריכים לקצות אותם. בקיץ הן צומחות קצת יותר מהר, וככה ההתפשטות של כל הגוף, אז גם ההתפשטות של הגדילה של הציפורניים, וזה באמת לכאורה הנטייה שלי להגיד שלפני שבת יהיה מותר. ולמה אני חושב שיהיה מותר גם מי שלא קוצץ כל שבוע? מכיוון שהאליה רבה והיד אפרים, הפוסקים האלה, השיטה של הפוסקים האלה, הייתה מונחת לפני המשנה ברורה. אתם יודעים שאין לנו שולחן ערוך אדמו"ר הזקן הלכות אבלות של תשעה באב, אין לנו. הדעה שלהם הייתה מונחת לפני המשנה ברורה, והוא לא הביא אותה, הוא כתב בסתמות שלפני שבת אתה יכול לקצות ציפורניים. הוא לא עשה חלוקה אם אתה רגיל כל שבוע, אם אתה לא רגיל כל שבוע. לכן הנטייה היא שלפני שבת קודש יהיה אפשר לקצות ציפורניים בלי שום הבדלים. ומי שמאוד מאוד מאוד קשה לו, אז שידע שהמגן אברהם מקל, אז גם באמצע השבוע יש לו על מה לסמוך. עכשיו אנחנו נעבור לענייני אכילה בתשעת הימים. יש אנשים שהם אוכלים, שהם אוכלים, ותוך כדי שהם אוכלים, אז יש מאכלים מסוימים שבקלות הם נופלים על החולצה, ובקלות הם מלכלכים אותה. והיום יש לך כל מיני תכשירים כאלה, שאתה עושה שני פליטים כאלה, טיק טיק טיק, אתה מנקה את החולצה מהכתם שלך, בלי לכבס את כולה. אז תארו לעצמכם בן אדם שהכין את הבגדים שלו לפני תשעת הימים, והוא הכין כך וכך מספר חולצות, פתאום הביאו לו איזשהו מטריות עם מיץ עגבניות, וזה בקלות נופל על החולצה. החולצה הלביש אותה רק היום בבוקר, אחרי שהכין אותה בדבקות לפני תשעת הימים, ועכשיו יש לו כתם על החולצה. אז השאלה שלו, עזוב אותך, אני לא הולך לחבס את החולצה, אבל תן לי רק להוריד את הכתם, אני לא הולך לעשות פה איזשהו עניין יוצא מן הכלל. האם זה תקין או לא? אני רוצה לומר, כמו כל דבר בעם היהודי, זה חלק מהעניין, מחלוקת. אבל רוב הפוסקים אומרים שזה אפשרי. למה? לא זה דרך כיבוס. ככה לא מחפשים. שהאדם על הבגד שלו, על הגוף שלו, הוא שם, מכניס את הזה,
זה לא דרך כיבוש. לא, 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 חס וחלילה. לא, שמה זה, שמה לא. באמת, יש כלל שאנחנו לא לומדים מלכות שבת, מהשבותים של שבת לשאר המקומות. אבל זה לא דרך כיבוס בשתי מקומות, כן, אני אסכים איתך בשני מקומות. קודם כל, לתשעת הימים, דבר שני, לחול המועד. גם לחול המועד, הרי אנחנו לא מחבסים. אנחנו נגיד שגם לדיני חול המועד זה לא נחשב שזה, זה לא, זה לא כיבוס, זה אתה יכול לעשות. ואנחנו עוברים לשאלה הרביעית. זה השאלה השלישית שלנו. שאלה רביעית. פה אנחנו נכנסים כבר לדתיות ולזה, כי הרי היהודים יש להם את העניין הזה של אשכנזים, ספרדים, עד ביאת משיח צדקנו, הנושא הזה מבחינה הלכתית עדיין תופס אותנו. ספרדים מותר להם לחבס בתשעת הימים, חוץ משבוע שחל בו תשעה באב. אשכנזים אסור להם לחבס מתשעת הימים, מתחילת תשעת הימים. עכשיו, בגד, מה זה נקרא מחובס, לא מחובס, אם לבשת אותו, זמן מה, יצא מהכיבוס. יש כאלה שטוענים גם אם שמת אותו על הרצפה, קצת דרכת עליו וכולו. דיברנו בעבר שלא כדאי לדרוך על בגדים, אנחנו מדברים על שעת הדחק עכשיו. בא איזה אשכנזי אחד, הוא אומר, אני רוצה לדעת אם אני יכול, או, והשנה, השנה, אין שבוע ש... אין דין של שבוע שחל בו, נמצא שלספרדים מותר לחבס כל השבוע, גם השבוע מותר להם לחבס, אין להם בעיה עם כיבוס בכלל. על פי זה בא איזה אשכנזי, והוא אומר, תשמע, יש לי חולצה שאני רוצה לחבס אותה, אני רוצה לגייץ אותה, אני רוצה זה, אבל אני לא יכול, אני יכול לבקש מאיזה ספרדי שיעשה לי... חבר'ה, מה יהיה פה? אי אפשר להביא שיעור, אפשר לשמוע שיעור ככה. אני רוצה... אני אומר היהודי היקר הזה, אני רוצה לעשות כיבוס שהספרדי יחבס לי, הוא יגעץ לי, אחר כך אני אזרוק את זה על הרצפה, אני אוציא את זה מכיבוס, אבל בגדול זה עדיין נשאר לעניין, זה נשאר טוב, ואני ככה אצא את החובה. אומרת ההלכה, לא ולא. אין דבר כזה שספרדי יחבס לך, אין דבר כזה. למה לא ולא? כי אפילו להבדיל בין קודש לחול, בין טהור לטמא, אפילו גוי אסור לתת לו בתשעת הימים שיחבס לך. גוי. ככה. למה? לא, לא, אתה שואל טוב. ברכי יוסף, אחידה, אומר, ומביא אותו השערי תשובה בסימן תף קופנון א', הוא מסביר למה, הוא אומר, מה פתאום, תמיד אומרים שגוי יכול לעשות בשבילך דברים, אפילו בשבת גוי יכול לעשות בשבילך דברים, מה קרה בתשעת הימים הוא לא יכול לעשות? חומרה דתשעה באב, חומרה דאבלות דתשעה באב, יש חשיבות, יש חומרה, שאנחנו לא נזלזל בימים הללו, אז לכן גם לגוי אסור, אז אם לגוי, אז אין פה שום שאלה, אתה תבקש ממישהו שמותר לו, לגוי בוודאי מותר, ואם לגוי אסרו את זה, אז בוודאי ליהודי שזה מותר לו בשבילו, אתה לא יכול לבקש שיעשה בשבילך את הכיבוס הזה. אז נסכם, נסכם את זה, אנחנו הייתי, לא הייתי פה. אז אנחנו נסכם. זה לא גזרה. אשכנזי רצה לעשות הספרדי גוי של תשע באב. כן, זה, איך אומרים, זה בצורה גסה, אתה אומר. זה לא הולך. אז אנחנו סיכמנו שזה לא הולך, אז בוא נסכם. אבל למה? הספרדי כן מותר לו. נכון, אבל חומרה דתשע באב, עשו פה גזרה יתרה. הוא לא יכול, אפילו לגוי אסור, אז גם כל שכן, שיהיה אסור ליהודי. אז זהו, אם חסר, מה לעשות? אבל אני אגיד לך משהו. כן, אז גם אשכנזי יכול לעשות. אבל אם חסר בגד, אני שתי הערות. יש אפשרות לחבס בידיים, ויש אפשרות לשים במכונת כביסה. תמיד תעדיפו את המכונה על הידיים. כי הידיים זה כיבוס כפשוטו. ואילו לשים במכונה רק לחץ את הכפתור. אז יש לזה קצת יותר קולה. זה כלל ראשון. דבר שני, אל תמלו את המכונת כביסה בעוד דברים, אלא רק בבגד הזה, רק מה שצריך. מה שחייבים. מה שחייבים. זה דבר שני. דבר שלישי, השאלה מי שואל את השאלה. אם גבר שואל את השאלה הזאת, אז אתה אומר לו, אין לך מה ללבוש, אין שום בעיה. אם אישה אומרת לך, אין לי מה ללבוש, אתה צריך להתחיל לחקור חקירות. למה? כי אישה, יש לה לפעמים ארון עם 300 סמלות, והיא אומרת לה שאין לה מה ללבוש. אז אל תהיה בטוח כל כך שמה שהיא אומרת זה 100%. צריך לבדוק. כדי לבדוק, זה יסוק את ההלכה הזאת, אתה צריך לבדוק. כל אנשים עמדו את זה מבשתי. שהחשבורש קרא, שתבוא למסיבה,
אז היא אמרה, זה לבשתי, אין לי מה ללבש, כן. לענייננו, אנחנו עוברים לשאלה חמישית, מה קורה עם תפירה של כפתור שנפל לך מהסירטוק או מלא יודע מה, אתה רוצה לתקן אותו בתשעת הימים. כפתור! אז דבר ראשון, לגבי תפירה של דברים חדשים, אסור לתפור דברים חדשים. מה יקרה אם יש חתן שמזמין לעצמו סירטוק במידה מיוחדת? אז אומרים שחתן שמתחתן מיד אחרי תשעת הימים, אני אתיר לו לתפור אפילו בגד חדש, אפילו בתשעת הימים. אבל אם זה לא חתן, אם זה אדם כערכנו, לא תופרים. נשים לא תופרות בגדים, בגדים חדשים לא. אז מה מותר כן? בגדים ישנים. בתוך בגדים ישנים נחלקו הפוסקים. כל בגד ישן מותר? הרי לפעמים כדי לתפור, אתה צריך לקרוע, לפתוח את הבגד ולתפור אותו מחדש. יש מקום לבוא ולהגיד שאחרי שפתחת אותו ועשית אותו מחדש, כבר עשית בגד חדש. ודן בזה, המהרש"א מברז'אן, דן שזה יהיה אסור. אבל מה שמוסכם על כולם זה שכפתור, טלאי, משהו בקטנה, יהיה מותר ואין עם זה בעיה. כלל ועיקר. אפשר לתפור כפתורים בתשעת הימים, אין עם זה בעיה. את השאלה השישית כבר הכנסתי לכם, שלחתן מותר לתפור את הבגדים, ואני עובר לערב... מה זה לתפור? לקצר או להתחיל לעשות לו חליפה מא' עד ת'? אני מדבר איתך לעשות לו מא' ועד ת', כן. קל וחומר, לקצר, קל וחומר, כן. אם יש לו קנה בגד והוא רוצה קצת טיפול בבגד, זה בוודאי שאפשר. אותו דבר קלה שהזמינה בגדים. אותו דבר, אני יכול להקל אפילו עוד יותר, אותו דבר משפחה של חתן וקלה, שהם גם כן... אני אגיד לך, יש פה פרקטיקה. תאר לעצמך שהחתן הזה מתחתן בתתווה במנחם אב. זה מאוד לחוץ. אני רוצה לומר לך, אפילו חתן שמתחתן בראש חודש אלול, והוא צריך לנסוע, והוא צריך פה, והוא צריך שם, עדיין, עכשיו אתה תוקע אותו שבסרטוק הוא יתחיל לעבוד איתו רק אחרי, הוא יכול להיות מאוד מאוד גבולי, ואם יצטרכו תיקון אחרי תיקון הוא כבר לא יהיה כאן, אז אני גם כן יתיר לו את העניין הזה. בואו נדבר קצת על האוכל. שאלה שמינית. אוכל. בתשעת הימים עושים סיומים שלנו. הסיומים שאנחנו עושים מותר לאכול בשר שתות יין אחרי הסיום? אני אגיד לך משהו, תקשיב טוב. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שהגיע אליו, אני חוזר על השאלה, האם מותר לאכול בשר ולשתות יין כשעושים סיום? רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, כשהגיע אליו פעם מישהו שאמר אני עושה סיום ובואו תאכלו, הוא עשה סעודה עם בשר והוא הזמין גם את רבי לוי יצחק. אמר לו רבי לוי יצחק, רגע תגיד לי, אתה קראת את כל המילים בפה? אז הוא אמר לו כן. אמר, גם את הרש"י, את כל הלשונות ברש"י אתה קראת גם כן? אז הוא אמר לו כן. אמר, גם את הדיבור המתחיל, הרי רש"י מצטט דיבור המתחיל מהגמרא, גם את הדיבור המתחיל גם כן קראת? אז הוא אמר כן. אז מה רש"י לפעמים מביא לעזה רש"י, מביא לך מצרפתית עתיקה, כל מיני לשונות, זה מופיע גם בחומש, אבל גם בגמרא יש את זה לא מעט. אז גם את זה אתה קראת, אומר זה לא קראתי, אני לא מבין את זה, למה שאני אקרא את זה? אם ככה אסור לאכול בשר יש לך. אז בסיפור הזה למדתי שני דברים. שרבי לוי יצחק השתדל בכל תוקף לא לאכול בשר, זאת אומרת אתה ראית שהוא מנסה למצוא למה שזה אסור. אבל דבר שני, שזה היותר הפרקטי, כדי שאני אתיר את הבשר ואת היין, זה צריך להיות שהבן אדם למד את המסכת עם כל המילים, עם כל ההבנה, עם כל... ואמר בפה, אתה רואה את ההגדרה. כי זה לא פשוט, אתה רוצה להתיר הלכה על סמך הסיום הזה. אז לכאורה יש מקום לבוא ולהגיד ש... עכשיו הרבי בעצמו אמר, אנחנו עושים סיומים ואנחנו לא אוכלים בשר ויין. זאת אומרת, יש פה, זה מופיע גם ביום יום, מופיע גם ברשימות שלו, אנחנו עושים סיומים ולא אוכלים בשר ויין. אז אלא אם כן אתה נמצא באיזה סעודת ברית או משהו, אתה יודע. אבל מעבר לזה, או מישהו שהוא לא מרגיש טוב או חולה, אנחנו מקילים לו. אבל אנחנו לא מתירים את הבשר בפועל ממש. הנטייה שלי לגבי ברית, זה שאם אתה מעשרת המוזמנים, או שאתה מהקרובים הכי קרובים, מעבר לסנדק, מואל ואבי הבן, אתה אח, דוד, משהו קרוב, אתה יכול לאכול, אין שום בעיה. אבל אם אתה, אומרים ביידיש, אבייטן קורב, איך אומרים, שמעת שאוכלים פה בשר, באת לברית. אם זה כזה משהו כזה רחוק,
אז אתה יכול לאכול את הסלטים, את הבשר, תשאיר למישהו אחר. זה רק מישהו זה, אתה מזמין אנשים לא דתיים, אתה תגיד להם שמה. לא, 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 לא. תגיש להם, מה אתה תעשה? אנשים לא, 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 לא. אני מדבר איתך על אנשים, אנשים של צורה כמוכם, אנשים של... טוב, בנוגע לאוכל, אנחנו צריכים להכין אוכל שבוע הבא לקראת שבת המלכה, שבת חזון. שבת, קודם כל אישה, כשהיא מכינה את האוכל, היא מכניסה, היא תואמת איך שזה, ואנחנו הרי בשר לא אוכלים, אז אנחנו נרשה לה לטעום, אבל היא תצטרך לפלוט את מה שהיא טעמה. כשאומרים לא לאכול בשר, אצלנו זה גם בערב שבת חזון. וזה גם בערב שבת חזון אחרי חצות. לא אוכלים בשר. שבת? תאכל כמה סוגי בשר שאתה רוצה. יש לי לאכול גם בקר בשבת הזאת? אני עוד רגע אתייחס לשאלה ההגותית הזאת. עוד רגע, עוד רגע. עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע. בואו לא נקדים את המאוחר. אבל איפה אנחנו מוצאים את הרעיון הזה שתטעם ותפלוט? מאוד מצוי. אישה שנמצאת בתוך 6 שעות לאכילת בשרי, והיא מכינה איזה לביבות חלביות, או מכינה איזה, לא יודע, משהו אחר חלבי, עוגה, לא יודע, והיא רוצה לטעום, אז היא בתוך 6 שעות של בשר, תטעמי ותפלטי. זה גם כן, שם אנחנו אומרים את אותו דבר. או אישה שנמצאת בתשעה באב. אחרי 12 אנחנו יכולים כבר להתחיל להכין אוכל למוצאי הצום. והיא רוצה לטעום, לראות האם האוכל יצא טוב. גם שם אמרו הפוסקים, אפשר לטעום ולפלוט החוצה. אז יש לנו שלושה מצבים שאנחנו משתמשים בפטנט הזה. ערב שבת חזון, תענית ובין בשר וחלב, שזה במצב הכי נחמד והכי אידיאלי. זה מחלוקת רמב״ם ורשי? מחלוקת רמב״ם ורשי זה האם אנחנו ממתינים 6 שעות בגלל השאריות של הבשר בפה, או שאנחנו ממתינים את 6 שעות בגלל שזה מעלה שומן מלמטה. פה אין לא את זה ולא את זה. אני דואג שלא יהיה לי בשיניים כלום, אני רק תואם בלשון. ב' גם השומן, אני פולט אותו החוצה. אז אין לי לא בעיה של רשי ולא בעיה של רמב"ם. יש את זה בין גברים לנשים במשפט? לא, גם לגברים מותר. כל מי שמבשל. עכשיו, יש גברים כאלה שמקיימים בעצמם, תואמי החיים זכו. היא תבשל ואני אבוא לטעום. בשבת הזאת, היא יכול לטעום מכל המאכלים חוץ מהבשר. בשר אל תטעם, לא טעם. עכשיו אנחנו נדבר קצת על שבת הזאת, השבת עצמה. זאת אומרת, שבת הבאה עלינו לטובה, שבת 9 באב. לפני הבקר. קודם כל, עם התחנון, קודם כל. החתם סופר שואל שאלה יפה. הוא אומר, 9 באב, ט' באב, נקרא מועד, נכון? קרה עליי מועד. והוא הופך להיות יום טוב, נכון? בגאולה. אה? בגאולה. כן, בגאולה הוא הופך להיות יום טוב. ולכן לא אומרים תחנון ביום הזה. ולכן יש מקום להגיד שמישהו בתוך שנה, והוא מתפלל לעמוד. זה הסיבה שלו מתחנון? כן. הוא קרא על המועד? יום טוב. זה סדוך היום טוב, זה יום טוב. לא אומרים תחנון. ומי שמתפלל לעמוד, גם יש מקום לבוא ולהגיד שהוא לא חייב להתפלל לעמוד, כמו שביום טוב לא מתפללים לעמוד. יש מקום להגיד דבר כזה. עכשיו שואל החתם סופר, אה? הרבי לא ניגש. והוא לא ניגש לא רק בשחרית, שבשחרית הוא הרי היה לובש תפילין, אז הוא לא יכל לזה. הוא לא ניגש גם בערבית שלפני וגם במנחה שאחרי. וזה היה תמיד שבמניינים האישיים שלו, הרב בנימין קליין, עליו השלום, למה קראו אותו בנימין? מכיוון שהוא נולד, אמא שלו נפטרה בשעת הלידה. והוא נולד ב9 באב. אז הוא תמיד היה עומד חזן. במניין של הרבי, וגם בשנת תשמ"ח, כשהרבי היה צריך להתפלל לעמוד על הרבנית, לא שחרית, לא מנחה, לא ערבית, הוא לא עמד חזן. וההסבר שלי לזה, שזה בגלל שזה מועד. מועד. כן, כן, לא. אני לא יודע אם בנימין קליין עמד שם חזן. אני זוכר שהיה פעם אחת שהוא עמד, אני זוכר. אבל אתה רואה, הרבי לא עמד. אני לא יודע מה ההסבר בזה. אני יודע שיש בזה שתי דעות בפוסקים. מי שמרגיש באמת אווירה שגאולה וזה, יש לו על מה לסמוך, לא לעמוד חזן ביום הזה, מישהו בחיוב של השנה.
עכשיו ככה, שואל לך אתה מסופר, אני עכשיו בשאלה שלו עדיין. שואל לך אתה מסופר, אם אנחנו דוחים את התשעה באב, וזה כבר לא תת באב מתענים, מתענים ביוד באב, אז למה לא אומרים תחנון באותו יום? קרה עליי מועד, זה תשעה באב. מה הולך להיות יום טוב? הולך להיות יום טוב תשעה באב. יוד באב הולך להיות יום טוב? כן. לא יש שבעה ימים? אני רוצה לומר לכם, הוא מחדש חידוש נפלא, נורא ועצום. הוא אומר שחז"ל קבעו שכשחל תשעה באב בשבת, הם קבעו שהתשעה באב פשוט עובר ליום ראשון במהות. וגם כשיבוא משיח ויצטרכו לקבוע את היום טוב, כשתשעה באב יהיה בשבת, היום טוב יהיה ביום ראשון. חידוש, חתם סופר. אבל הוא, על מה הוא בונה את החידוש הזה? מעניין. הוא אומר, הפסוק מפורש, הוא אומר. הוא אומר, כתוב בפסוק, הצום החמישי יהיה לבית ישראל לששון ולשמחה ולמועדים טובים. הצום. הוא אומר, למה הצום החמישי הוא אמר, והוא לא אמר תשעה באב? אומר, כי זה לא קשור לתאריך. יש פעמים שזה יהיה ביוד, יש פעמים שזה יהיה בטט. אז תודיעו לעמי מימון שיסד בחידון, מתי, האם ביום טוב של תשעה באב יהיה לעתיד לבוא ביוד באב? יש מצב שכן. אז אם ככה, במוצאי תשעה באב. אני אתייחס לזה. אנחנו פשוט נלך לפי הסדר. עדיין אנחנו רק לכניסה של זה, אז נגיע לסוף, אני מדבר על זה. אם ככה כל החוברות, לא יכולות לרדת. או, עכשיו אתם מבינים למה מתייחסים ליום הזה, מתייחסים אליו עם כל העוצמה. שבת קודש הבא עלינו לטובה, אנחנו לא אומרים צדקתך צדק. במנחה, מפני שזה ערב יום טוב. ערב יום טוב. לעומת זאת, כותב האליה רבה, וגם המשנה ברורה מביא אותו להלכה, שלהגיד אב הרחמים. אומרים אב הרחמים, הוא אומר, למה? שואל, אבל למה אב הרחמים ביום שלא אומרים בו תחנון, לא אומרים, הרי זה תשעה באב, וזה יום חשוב. הוא אומר, כן, אבל גם בתשעה באב אומרים קינות, אז אפשר להגיד אב הרחמים. לא יקרה שום דבר. Okay. גם בתשעה באב שתחנון לא אומרים בו, אבל קינות כן אומרים בו. אל ירבה, כן. אל ירבה במשנה ברורה, כן. מזכירים נשמות, כן, מזכירים נשמות, זה הולך ביחד, אני לא אמרתי את ההזכרת נשמות כי האשכנזים זה כאילו... אצלנו זה לא בא לידי ביטוי. כן, אבל באמת זה נאמר גם על הזכרת נשמות. בתי כנסיות של הספרדים עושים השכבה בבוקר, באב שחר. אוב הרחמים, נו, מה, הקטע של אוב הרחמים, נו, הקטע הזה. הקטע הזה. אבל במנחה לפני, אומרים, לא כמו יום טוב, שלא אומרים תחנית. במנחה זה הרי שבת. יום שישי. יום שישי מה? לא אומרים תחנית. כן, לא, לא אומרים תחנית. עכשיו אנחנו מגיעים לשמחה. אני אגיד לכם מאיפה התעוררתי לסוגיה הזאת. יום שישי התקשר אליי איזה יהודי מירושלים. הוא אומר לי, תשמע, מה קורה עם השבת הזאת? אנחנו, שבת הזאת עושים שמחה וזה. אמרתי לו, כן, הרבי אומר שעושים שמחה. אז הוא אומר לי, כן, אבל אתה יודע, יש צדיק אחד, נפטר, אני חושב, בשנה האחרונה ממש, קוראים אותו הרב סריה דבליצקי. הוא יהודי מקובל גם, חוקר המון מנהגי ישראל, בבני ברק, כתב המון ספרים, המון המון ספרים, והוא, הוא כאילו טוען על חב"ד, ככה בטלפון אומר לי, איך הוא יודע איך לעצבן אותי, כן? הוא כאילו טוען על חב"ד, שכאילו מה, השבת הזאת לשמוח, זה לא כל כך תקין על פי ההלכה. אז זה היה ממש בהשגחה פרטית, משום שאני בדיוק, זה מעניין, אני בדיוק עסקתי בסוגיה הזאת של השבת, איך מתייחסים אליה, ובדיוק הבן אדם מתקשר ואומר לי את זה, ואני לא ידעתי שהרב דבליצקי ככה כותב. ואני אצטט קודם כל מה הוא כותב. יש לו ספר שנקרא דיני תשעה באב שחל להיות ביום א' ודיני שבת שלפניו. שם בעמוד ח' הוא כותב, שבת זו, הוא אומר בליקוטי שיחות, כך הוא כותב, בליקוטי שיחות, שנת תשל"ט, איך הוא חשב שאנחנו נוכל להגיע לזה? זה לא לפי שום סימונים שאנחנו מכירים. ליקוטי שיחות, תשל"ט, עמוד ד', אות ד', ליקוטי שיחות, חב"ד,
עמוד זה, איזה כרח, איפה זה, הייתי צריך לחפש את זה. אז שם כתוב, שכתב, שבשבת זו צריכה להיות, זה חלק ד' באמת, כן. שבשבת זו צריכה להיות שמחה יתרה משבת אחרת, ולעיתה. מה שכתוב שם זה לא נכון, זה מה שהוא כותב. אני רוצה להסביר מה כתב הרבי שם, אני מצטט את הציטוט של מה שהוא כותב שם. ואפילו, זה פרשת דברים, ליקוטי שיחות חלק ד', פרשת דברים, אות ד'. ואפילו בשבת שחל להיות תשעה באב, אסור לנהוג אבלות של בין המצרים. עד רבה, מצווה להתענג ולשמוח בשבת. משום שלגבי בחינת השבת, אין מנגדים העלמות וההסתרים. אז זה הלשון שמופיע שם, באמת בעוד ד', כמו שהוא ציין, זה שיחה, זה הכל זה. אז זה הפריע לו שבשבת הזאת היא מצווה להתענג ולשמוח, אבל אני, לעניות דעתי, יש פה דברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. הרבי התייחס לסוגיה הזאת עוד פעמיים, אבל הפעם הארוכה הייתה בשנת תשנון א'. בתשנון א' הוא כותב בזה הלשון, שביום תענית שחל להיות בשבת, ישנה לא רק שלילת העינוי שבהיעדר האכילה ושתייה, אלא גם ובעיקר השמחה ותענוג שישנם באכילת בשר שמן ושתיית יין ישן. שימו לב שהוא מגביל את מה שהוא מדבר על התענוג לבשר ויין. ויש לומר שביום תענית שחל בשבת צריכים להוסיף בזה. במה? בבשר ויין. ולכן הוא שאל קודם האם הוא קונה בשר בקר. צריכים להוסיף בזה יותר מבשר שבשות השנה, והוא כותב נימוק למה. כדי לשלול את הקסל קדייטין של יום התענית, כדי שזה לא ייראה האבלות בפרעסיה. אם הרב דבליצקי היה רואה את המילים הללו, הוא לא היה בכלל חולק על כל העניין. הפריע לו שבשבת הזאת צריכים להוסיף בשמחה ובתענוג, כאילו זה שבת של זה. יש פה דברים שקשורים למצוות עונג שבת על פי הלכה. על פי הלכה יש עניין בבשר, ויש עניין ביין, כן? וזה בהחלט ניתן להוסיף כמה שאתה רוצה, משום שאתה רוצה לשלול את העניין של האבלות בשבת הזאת. וזה נפסק להלכה, בשולחן ערוך נפסק, לא לעשות דברים שגורמים לטעות, כאילו יש כאן איזושהי אבלות. אני עוד רגע, קודם כל נסיים את הנושא הזה. מצאתי חברים גם כן, כיוון שאני צריך ללמד גם אנשים שהם לא חבדניקים בכל מיני מקומות. יש ספר נתיבות שלום. מי כתב אותו? לא, סלונים. מפורסם מאוד הספר הזה. שם בחומש דברים, בעמוד י' הוא כותב, איתה באוהב ישראל, שבת חזון הוא שבת בגדול ביותר במעלה מכל שבתות השנה. אוהב ישראל מאפתא אומר שהשבת הזאת של חזון זה שבת שהיא גדולה במעלה מכל השבתות של השנה. הוא בפרט, אוהב ישראל, הוא בפרט שחל תשעה באב בשבת, שאז הוא השבת הגדול ביותר. ועל כן אמרו חזל, הנה זה גמרא שאני אמרתי לכם שזה כתוב בגמרא, מעלה על שולחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. זאת אומרת, יותר מאשר כל שבת אפילו. אוכל, בשר, יין, הוא יכול להוסיף, אין עם זה בעיה בכלל. מסיים, איך אומרים, האדמור מסלונים, הוא משמע שמותר למי, אפילו למי שתמיד אינו נוהג כן. כל שבוע הוא אוכל פסטרמה, אבל עכשיו הוא יעשה משהו וזה. והיינו שאין שום עניין אבלות בשבת הזאת. או כמו שמובא על הארי הקדוש, שלא היה ניכר עליו שום אבלות בשבת זו, כי בשבת הזאת במיוחד יורד שפע עליון. עד כאן זה הלשון שלו. מי שכותב את זה עוד יותר חזק, זה ספר יחסית קדמון של גדולי החסידות הכללית, ספר שנקרא פרי צדיק, של אחד מהצדיקים, רבינוביץ' השם שלו. פרי צדיק זה, אתם תראו, תמיד מצטטים אותו, פרי צדיק זה ספר מאוד מאוד חשוב, והוא מציין ככה, הוא נותן פירוש חדש במדרש, זה חבל על הזמן. והנה במדרש איתה, איזה מדרש? מדרש של איכה רבה, כתוב.
ונגינות שותי שחר. מאחר שאין אוכלים ושותים ומשתכרים בסעודת תשעה באב, ככה המדרש כותב, שהם היו אוכלים ושותים ומשתכרים בסעודת תשעה באב, אחרי זה יושבים וקוראים קינות וני ביחה. הוא מביא את הלשון שזו של המדרש, הוא אומר, ממתי אוכלים בתשעה באב, ממתי שותים בתשעה באב, וממתי משתכרים בתשעה באב? על מה הוא מדבר כאן? נראה, הוא מפרש, דכוונת המדרש הנעל על שבת שחל בו תשעה באב, או ערב תשעה באב, שאז מעלה על שולחנו, אפילו כסעודת שלמה בשעתו, ואומר נגינות שותי שחר, שבשבת זה צריך לזמר בנגינות כמו בכל שבת. משום שאם ימנע משום אבל, יהיה אבלות בפרסיה ואסור. ומה שהיה הארי הקדוש נוהג לשתות יין בתוך הסעודה השלישית, הארי זל עוד היה שותה יין בסעודה הזאת, אז הנה לך מנהג הארי זל, נראה שזה היה מעין מה שנאמר, צנו וגומר ויין למראי נפש. אתה הולך עוד מעט לתענית, אז כדי להפיק את התענית אתה שותה קצת יין. דכתיב, ויין ישמח לבב אנוש. והיינו אף מישהו במדרגת אנוש, הוא לא אריזה, הוא אדם נמוך, מדרגה פחותה. והיינו שאחר שעובר השבת ובאים ימי המעשה, אז האדם מר נפש מאוד. לכן בשבת שחל בו תשעה באב, או ערב תשעה באב, שצריך אף בשבת להיות הלב בעצבות ובדאבין נפש ממילא, כשנגמר השבת הלב עצב מאוד, וצריך לזה יין לשמח לבב אנוש. וזה שאמרו בגמרא הוא מעלה על שולחנו, אפילו כסעודת שלמה בשעתו, אף שאין בה חובה אלא רשות, רק למרמז מה שנאמר שם, יהודה וישראל שותים ושמחים וכולו וכולו, להראות אבלות, אסור לשנות ולהראות אבלות, רק צריך לנהוג בה כמו בכל שבת וכאמור. אז אני אסכם שהשבת הזאת היא בהחלט צריך להתנהג בעונג ובשמחה, והרבי מגדיר שהעונג ובשמחה קשור עם האכילה ועם השתייה, וגם עם הדברים שאנחנו עושים, ועם האכילה ושתייה, אז אפשר לעשות יותר ממה שעושים תמיד, כי זה חלק מהמצווה, וגם השירים, פה יש מחלוקת. אתם ראיתם שהם כותבים בלשון שלהם שהשירים יהיו כמו כל שבת. אבל זה לא בטוח שהרבי יסכים עם זה, משום שאם אתה מדבר על השבת, על הבשר ועל היין, אז על גבי בשר ויין אומרים לך, אתה יכול לעשות יותר, שלמה בשעתו. מה, אתם עושים כל שבת שלמה בשעתו? לא. אז לכאורה, כל דבר שהוא קשור לגדר מגדרי המצווה, בשולחן ערוך בסימן שין, בסימן ריש ממזיין, כתוב שלהוסיף בשירים של שבת, שבשבת ישוררו יותר בזמן התפילה, זה חלק ממצוות עונג שבת, זה חלק מכבוד השבת. אז לכן כפי הנראה אתם יכולים לעשות עוד קצת סיבוב, עוד קצת שיר, עוד באו אלוקינו שם במוסף, אז תעשו עוד קצת. ואם אתם רוקדים שם בלכה דודי, אז עוד קצת, עוד סיבוב לכבוד שבת חזון. אז זה נמצא גם כן במחלוקת אחרונים. הרב, איך אומרים את זה? הרב פיינשטיין, באגרות משה שלו, כותב, מותר לשיר בשבת הזאתי, גם מי שלא שר כל שבת. הרב שלמה זלמן אוירבך, שהיה ראש ישיבה, שהייתה כזאת ישיבה כללית, אז הוא אמר, תשירו מה שאתם רגילים כל שבת, ולא יותר. אני אומר עוד פעם, כיוון שהגדר של השירה בשבת הוא גדר מגדרי השבת, אז לכאורה גם מי שלא שורר יכול לשיר לפי הרב פיינשטיין, אז מי ששורר קצת יכול לשיר הרבה. מה, זה כמו בבשר וכמו ביין, זה הכל יחסי. עכשיו, מה שאתם שואלים בנוגע לשאר הדברים שבשבת הזאת, לגבי הלימודים, אז קודם כל אפשר הרבה ללמוד, אנחנו בשבת הזאת מתירים ללמוד חסידות עד השקיעה, ולא רק ענייני האבלות. חסידות אתם יכולים ללמוד הכל בשבת עצמה. מה אומרים לך לא ללמוד? חיטה, רמב״ם, אני אסביר לך למה אמרו את זה. כל שבת מתי אתה מגיע לבית הכנסת? מגיע ב-8, מגיע ב-7:30, מגיע ב-9, כל אחד לפי עניינו. בשבת הזאת רוצים שתגיע מוקדם יותר, כדי שתספיק יותר להנהג את השבת גם בלימוד תורה. תבוא כבר ב-6:30, ב-7, תלמד את החיטה והרמב״ם, כי עד שאתה מסיים את התפילה, אז כבר זה חצות.
אז אתה לא תספיק לעשות חיטת ורמב״ם אחרי התפילה. שזה אמרו, אל תעשה את זה אחרי חצות, כדי שתוסיף בשבת הזאת, כל אחרי צהריים יהיה ללימוד חסידות, אז יהיה לך מלא זמן, ופה אתה תוכל להשלים את השיעורים הקבועים שאתה עושה לפני, זה בסדר גמור. הסיבות רגילות של פרשת שבוע ומאמרים רגילים של זה אפשר ללמוד? לכאורה את זה אפשר ללמוד כרגיל, לכאורה את זה, זה חסידות, אני יכול להקל. אני מתיר את זה בשבת, אני לא מתיר את זה בתשעה באב. תשעה באב צריך ללמוד, צריך ללמוד את את העניינים שקשורים לתשעה באב, אם זה המדרשים, אם זה הגמרא במסכת גיטין, אם זה איכה, אם פירוש, אם זה מאמרי חסידות שמדברים על מגילת איכה, יש הרבה מאוד כאלה, את זה ילמדו בשבת. אני ראיתי מי שכתב שכאילו כתוב שמראי נפש, אז מראי נפש אין מוסרים סתרי תורה אלא למי שדואג בקרבו. אז הוא אומר, תשמע, אנחנו דואגים בקרבנו. אז בתשעה באב אנחנו דואגים בקרבנו, אנחנו יכולים ללמוד חסידות. אבל לא זה הפירוש שאין מוסרים סתרי תורה אלא למי שדואג בקרבו. שם הפירוש הוא, אין מוסרים סתרי תורה אלא למי שדואג בקרבו, ואז מה יקרה לו? כשהוא ילמד את הסתרי תורה, מה יקרה לו? הוא יהיה שמח או שהוא ימשיך להיות רציני ביתר שאת? בוודאי, לא. הפוך. אין מוסרים סתרי תורה, סתרי תורה זקוקים לרצינות מיוחדת. אז אם האדם הזה הוא בלאו הכי בעל מרה שחורה, הוא דואג בקרבו, אז הוא מתאים לו ללמוד סתרי תורה. אדם שנמצא בתשעה באב, אז אמנם בוא נאמר שליבו דואג בקרבו, זה אני מקבל. אבל אחרי שהוא לומד את החסידות, אז ליבו דואג בקרבו, הוא ממשיך להיות דואג בקרבו, הוא הופך להיות סס ושמח בדירתו בתחתונים. הוא שמח שהוא הבין איזה עניין יפה, חמוד, מתוק, מדבש. אז זה לא בדיוק הדואג בקרבו שעליו דברו חז"ל. חז"ל דיברו דואג בקרבו ושהוא נשאר דואג בקרבו. זה לא הפשט. בוא נעבור, בכל זאת ישנם דברים שאנחנו כן נקבל את הגישה של הרב דבליצקי. ישנם דברים שהם לא גדר מגדרי השבת. כמו מה למשל? כמו למשל טיולים. יש אנשים, טוב היום הישראלים, זה בכלל, מה אתה מדבר? טיולים, מי הולך לטיול בשבת? אולי להוציא את הילדים קצת לגינה? זה בסדר, זה מותר, אה? זה לא טיול. זה לא טיול, זה לצורך. אבל יש אנשים שאולי רוצים ללכת לטייל, בשבת הזאת היא באמת כתוב בפוסקים שלא ראוי לטייל. בסדר, אל תטיילו, תלמדו חסידות אחרי צהריים. אל תטיילו, רק אם הילדים צריכים, תיקחו אותם, זה בסדר. אבל זה הוא לא כתב, הוא לא כתב על הרבי נגד זה. לא, זה כאילו, בזה אתה כן רואה שהשבת הזאת שונה. אותו דבר, העניינים שקשורים עם אבלות שבצנאה, יש מחלוקת בין המגן אברהם לבין הרמו, האם מצוות עונה קיימת בשבת הזאת או לא. הרמו כותב שאסור, המגן אברהם כותב שמותר. אם זה לא ליל תבילה, או אין יצרו גובר עליו, מן הראוי, כמו המגן אברהם, כמו הרמו, מן הראוי. אבל אם זה מצרו גובר עליו, או זה ליל תבילה, אז מקיימים את המצווה כמו שהיא. עכשיו נעבור לשבת אחרי צהריים, שבת לפני השקיעה. אנחנו בבית כבר. מהם הדברים שאנחנו צריכים להיזהר משקיעת החמה? ומהם הדברים שאנחנו צריכים להיזהר רק מצאת שבת? צאת שבת זה לא צאת הכוכבים. זה מתי שאתה אמרת את המילים ברוך המבדיל בין קודש לחול. מהם הדברים? אז בגדול כל הדברים אנחנו נזהרים מהם, כל העינויים מה שנקרא בלשון של חז"ל, אנחנו נזהרים מהם משקיעת החמה. שקיעה נפסק. חוץ משניים, שזה נעליים, נעלי אור אנחנו יכולים להשאיר על הרגליים גם בשקיעה, משום שאם אנחנו נוריד אותם זה יהיה זלזול בשבת, וכידוע יש גם תוספת שבת, אז אנחנו יכולים להשאיר אותם גם אחרי צאת שבת, אפילו בתוספת שבת, עד שלא אמרנו ברוך המבדיל מקודש לחול. והדבר השני זה לשבת על כיסא גבוה, שזה רק מנהג, ואנחנו לא נזלזל בשבת בגלל המנהג הזה. לכן בבין השמשות, שתמיד אומרים לנו, בכל התורה כולה אומרים לנו, שכשמגיע לבין השמשות תיזהרו, תקפידו, תחמירו, תלכו לחומרה, אבל לא בשני הדברים הללו. לעומת זאת, נכנסתם לשירותים מאחרי השקיעה, אתם צריכים לשטוף את הידיים, עד הפרק של האצבעות, אתם כבר לא שוטפים את כל היד כולה. אז הנה לך כבר, אכילה, שתייה כמובן מפסיקים. כל הדברים האחרים אנחנו מקפידים עליהם כבר מאז. בגדי שבת. לפעמים אני מגיע לבית הכנסת, אני רואה אנשים שבאים עם הנעלי בד, אז הם גם פשטו את הבגד של שבת. זה לא המנהג שלנו. האש של אברהם מבוצ'אץ' כותב,
אין איסור לבוא לבית הכנסת בשבת, מוצאי שבת, הבא עלינו לטובה, אין איסור לבוא לבית הכנסת עם בגדי שבת. נעלי גומי, כן. אבל בגדי שבת לא צריך להוריד אותם. למה? מפני שהנשמה היתרה היא נמצאת איתנו, אז מה שזה תשעה באב? אבל הנשמה היתרה נמצאת איתנו גם במוצאי שבת. נכון, אנחנו לא אוכלים סעודת מלה ומלכה, נכון. אבל הנשמה היתרה נמצאת, אנחנו לא ניקח אותה. אז גם המנהג של הרבי ככה היה. שהוא מגיע לבית הכנסת, הוא מגיע עם בגדי שבת, עם נעלי בד. אבל למדת שזה זלזול בשבת? למדת שזה זלזול בשבת? לא, לפני. לא, המנהג הוא זה שתמיד עושים את הערבית מאוחרת יותר, מאפשרים לאנשים, אתה יודע, להתארגן וללבוש נעלי זה ולבוא לבית הכנסת. גם את המנחה עושים מוקדם. נעליים, אחרי צאת הכוכבים, אתה אומר ברוך המבדיל בין קודש לחול, לובש נעלי גומי, אז אתה חייב לבוא עם נעלי גומי לבית הכנסת. אני לא דיברתי עדיין על הבדלה, אני מדבר איתך עוד לפני. אתה אומר קודם כל ברוך המבדיל, אנחנו לא עושים הבדלה, ברוך המבדיל, כן. טוב, זה בגדי שבת. כל השנה כולה, כשבן אדם התפלל תפילת ערבית של מוצאי שבת, הוא היה צריך להגיד אתה חוננתנו, והוא לא אמר אתה חוננתנו, מה דינו? צריך לחזור להתפלל 18 עוד הפעם. כל שנה זה ככה, כל השנה. ואילו במוצאי שבת של תשעה באב, כיוון שאנחנו לא עושים הבדלה במוצאי תשעה באב בכלל, רק אומרים ברוך המבדיל בין קודש לחול, ורק מברכים על הנר במורה או האש, רק זה אנחנו עושים. בדרך כלל בבית הכנסת כבר נותנים אפשרות כזאת, מחלקים גפרורים או נרות שאנשים יוכלו לעשות ברכת ברוך המבדיל. לכן, עושים את זה אחרי ערבית, לפני קינות, לפני איכה. יש כאלה שעושים אחרי, אבל בדרך כלל לפני, אם אפשר, כן. עוד פעם, אז מה אם אתה חוננתנו? אדם שלא אמר אתה חוננתנו בערבית, שכח. בערבית הזאת של מוצאי שבת, לא חוזר ומתפלל 18 עוד הפעם. ככה מביא אדמור הזקן בסימן רס צדיק ד', סעיף ו'. כן, אבל זה בגלל שכל החומרה, אתה תראה שם ברס צדיק ד', סעיף ו' וסעיפים לפני, שכל הסיבה של החומרה זה מפני שצריך לעשות הבדלה, אז הוא יעשה זה, והוא לא עשה בתפילה, אז הוא זלזל בזה, אז יתפלל עוד הפעם, יש בזה איזה שהם סיבות. אבל היום הוא לא הולך לעשות הבדלה בכלל, אז לא יחמירו עליו. לא צריך להתפלל לשוב ערבית. זה כלל. אבל בוודאי שהוא לא יוכל לעשות כלום עד שהוא לא יוכל, עד שהוא לא יגיד את המילים ברוך המבדיל בין קודש לחול. גם אם הוא אמר אתה חוננתנו? אם הוא אמר, אז הוא לא צריך להגיד ברוך המבדיל בין קודש לחול. לא. אומרים אתה חוננתנו, ודאי, כן. בפועל אנחנו אומרים ברוך המבדיל קודם. נכון, בפועל יוצא שאנחנו אומרים כבר ברוך המבדיל קודם. עושים מאורי האש אחרי תפילת ערבית. כן. כן, וגם לחזור הביתה, מזכירים לאנשים לעשות את זה גם כן. אנחנו בתשעה באב של חל במוצאי שבת, סיימנו את קריאת מגילת איכה, אנחנו יוצאים מבית הכנסת, ככה כולם ביחד יוצאים ככה וזה, אז אנחנו אומרים אחד לשני, הגותבוך, הגותבוך, שבוע טוב. אומרים או לא? לא. לא. לא מברכים אחד את השני במוצאי שבת, וזה, אנחנו לומדים את זה במכל שכן ממה שכתב המעריל. יש מנהג שמביא אותו המעריל, שהיו מברכים את הילדים במוצאי שבת. ככה, היו כאלה שעושים את זה לפני קידוש, היו כאלה שעושים את זה אחרי הבדלה, לא משנה. היש מנהג כזה. אז הוא מדגיש שבמוצאי שבת הזו של תשעה באב, לא מברכים את הילדים. אז אם את הילדים לא מברכים, אז אחד את השני נברך. למדו מזה הפוסקים, לא אומרים שבוע טוב אחד לשני. אז מתי משלימים את השבוע הטוב הזה? ביום ראשון, ערב, אחרי שאוכלים את האבטיחים וזה, אז שיורדים למטה, אומרים שבוע טוב. משום שהקדוש ברוך הוא מחכה לברכות שיהודים מברכים אחד את השני. אז אל תפספסו את זה. לא אומרים את זה. לא אומרים וייתן לך בכלל. אני עשיתי כוונה להיתן לך לשבועיים. וינועם? וינועם כן אומרים, זה מוצאי שבת. יש לנו, כן. בקינות יהיה לך בדיוק מה קורה כשחל במוצאי שבת. אנחנו אומרים וינועם. אתה מברום
לא, מה זה וינועם? הוא אומר שם, כן, יש שם איזשהו פזמון שהוא במקום וינועם שם, משמטה של וינועם, כאילו. נשבת במוצאי שבת, כאילו, אבל מזכירים אותו, מזכירים אותו, מה שנקרא באור חוזר, מזכירים אותו, כן. לא שמעתי אף פעם דבר כזה, ויתן לך שייך למוצאי שבת. כן, למוצאי שבת יש אור גדול, מוצאי שבת. אם יש לנו מועד, בדרך כלל בשבוע, נכון. מה יהיה אם תשאר לה ויהיה שלישי? נכון. אומרים וינוע, מה יהיה אז? סתם, אם שבא יוצא וינוע, השבת מועד, איזה מועד? לא, אומרים וינוע. כן, לא, איזה מועד זה? איך אומרים? זה מועד שאומרים עליו שיהיה בריא. זה לא מועד רגיל. כן. באים הביתה, יש הלכה שמופיעה בשולחן ערוך בסימן שין, שהדבר הראשון שבן אדם יעשה שהוא בא הביתה, יקפל את הטלית שלו. ויש לזה כמה טעמים. טעם אחד זה מפני שלום בית, טעם שני שיעסוק במצווה, ויש טעמים שזה מפני הסכנה גם כן. שואל יהודי, אני במוצאי שבת הזאת, אם מגיע הביתה מיד אני מקפל את הטלית, זה בסדר כמו כל שבוע? התשובה היא כן. כן. משום שמה שאמרו לנו אל תעשה, אל תעשה, אבל מה שלא אמרו לנו אל תעשה, בפרט שסכנה, ואני מוסיף טעם, הרי לפי השלום בית, אז איפה אהבת חינם הכי הרבה שצריך לעשות? בבית. אז החורבן בית המקדש זה על שנאת חינם. אז זה עכשיו תשעה באב, צריך לעשות משהו, צריך לעשות משהו, להגדיל שלום. החיצונים, הם אוהבים להידבק לאור מקיף. ברגע שבן אדם משאיר, זה כמו הוא משאיר איזשהו בגד, האבא של הרב, שהיה סבל הרבה, אז הוא היה בגלות, במקום מאוד מאוד לא סימפטי. למה אני אומר לכם את זה? כדי לחזק אתכם, אתם נמצאים פה בחום הישראלי, הרבה פעמים אתם אומרים, אוי וי, אוי וי, החום המתיש הזה, החום המעיק הזה. הוא היה במקום שמזגנים בטוח לא היה, אבל גם החום הפשוט היה כזה, שאם אתה מניח אפילו מפית על השולחן, ואתה מחכה דקה, תוך דקה או כמה דקות, המפית הופכת להיות שחורה מרוב יתושים שמילאו אותה. שחורה מיתושים. זה היה סבל, סבל בל יתואר מה שהוא סבל שם. אז למה סיפרתי את זה? אתה אמרת משהו. תלית. אז אני אומר, כמו שהיתושים באים שם לכל דבר ומתייבשים עליו, החיצונים, כל פעם שאתה משאיר אור מקיף שהם יכולים לנוק ממנו, מהאור הפנימי הם לא יכולים לנוק. למה? מכיוון שהאור הפנימי צוחק עליהם, הוא לא מחזיק מהם. האור הפנימי לא סופר אותם. האור המקיף, שהוא בחינת למעלה משם הוויה וכל זה, אז הוא יכול כאילו לראות גם את החיצונים. אז הם נדבקים שם. ברגע שהם נדבקים, אתה יודע, זה הופך להיות כן צרעות. אז לכן כתוב שמי שלא קיבל את הטלית צריך נער אותה. אחרי זה הוא צריך נער אותה חזק בבוקר. למה? יש שם הרבה חיפושיות שנכנסו שם. ברוכניות. עשר פעמים. אז זהו. אז זה שואל זה. אז כשזה נכנס כאילו לבית, זה עושה בלגנים. קורא הקוויץ' בבית, אומרים שזה עושה הפך שלום בית. וטלית כזאת עם החיפושיות גם כן עושה בלגנים. זה. עכשיו אנחנו עוברים קצת לדיני חולה, קצת. תשעה באב. אני עובר לכמה הלכות בסדר של חולה בתשעה באב. קודם כל, ישנם חולים כאלה שהם יכולים קצת לדחות את האכילה שלהם. אבל ישנם חולים כאלה שצריכים לאכול מיד. אין, הם לא יכולים לסום בכלל. אז חולה כזה שצריך לאכול מיד, הוא שואל שאלה של צדיק. מלווה מלכה אני צריך לאכול? פת, מלווה מלכה. סודת דוד מלכה משיחה. האם אתה יכול? באמת להסתפק בשאלה הזאת בשאלות ותשובות לב חיים כמדומני של רב חיים פלאצ'י, האם כן או אם לא. הרבנים בדור הזה חלקם אמרו לא, לא צריך, לא צריך, זה לא שייך בכלל, אבל אני דווקא חושב שכן, אם כבר אז כבר, למה לא? דוד מלכה משיחה, ויש לי לזה ראיה. נחלקו הפוסקים, מי שאוכל בתשעה באב, האם הוא אומר נחם לפני בוני ירושלים, ובני ירושלים מהקודש מרב ימינו, האם הוא אומר נחם או לא? כף החיים אומר, בגלל המחלוקת, אל תוסיף דברים בברכת המזון, אל תעשה לנו בלגנים. האדמור מקלויזנבורג, בשאלות ותשובות דברי הציב, כותב, אני חושב שדווקא כן יגיד. למה? כי כתוב שכל מי שאוכל בתשעה באב, חס וחלילה, לא זוכה לראות בנחמתה.
אז, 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 אז כשבן אדם נזקק לאכול לצורך רפואה, אז אדרבה, שיגיד נחם כדי לבטאות שכל האכילה שלי הייתה בשביל מה, בגלל שאני לא מרגיש טוב, אבל אני כן מזדהה עם חורבן בית המקדס וירושלים. אז אני אומר, על משקל הרעיון הזה שכותב האדמור מקלויזנבורג בשאלות תשובות דברי הציב, על משקל זה, כשבן אדם כבר נזקק לאכול, אז לאכול כן, ודוד מלכה משיכה, אתה שוכח, כאילו, מה אכפת לך, אם כבר אז כבר. אבל שאתה חלה עם כוס והכל, לא? עוד רגע אנחנו נדבר על ההבדלה, נדבר קודם כל על האכילה. תשעה באב, יש לו דינים שאסור להתרחץ בו. אבל מותר לרחוץ דבר מלוכלך. אם הידיים מתלכלכו ממשהו, מותר לרחוץ. לכן מי שיש לו בשירותים בידן כזה שהוא יכול לשטוף את עצמו, אין עם זה בעיה בכלל, יכול לשטוף את עצמו בתשעה באב. השנה יש לנו תשעה באב מאתגר. כי אם אתה היית שבת שלמה, אתה התרחצת פעם אחרונה, התרחצת ביום שישי, אחר כך כל השבת עם השמש הישראלית, ונפלת ישר למוצאי שבת. אז אני לא אומר שבן אדם לא יכול להתרחץ ככה מים קרים בשבת עצמה. יכול במים קרים. אבל בוא נגיד שבן אדם לא יתרחץ, כן? זה לא חובה להתרחץ. אחר כך הוא נכנס לתשעה באב עוד יום, זה מתחיל להיות זה. ומצד שני, אחד מהדברים של האבלות של תשעה באב זה איסור שיחה. אחד מחמשת העינויים של תשעה באב זה שאסור לסוך. אז השאלה הנשאלת, האם מותר לבן אדם לשים מה שנקרא דורדורנט וכיוצא בזה, רק בשביל להסיר את הריח הרע ממנו. גם בדבר הזה, כמו הרבה דברים, נחלקו הפוסקים, ושיטת המתירים היא נראית יותר. כשאתה רוצה להסיר ריח רע, זה לא נקרא שיחה. השיחה זה שאתה רוצה להתענג, אבל כשאתה רק רוצה לסלק ריח רע, זה לגיטימי וזה דבר שהוא תקין. לא שנה גולה, לא שנה ספרי. אני מדבר איתך על זה, אני מדבר איתך על מוצאי, אין בעיה, זה יום חול. אני אומר, אולי הגולה יותר נראית כמו שיחה, מה שכאן ספרי, הוא לא נראה כמו שיחה. שאלה מה אתה מתכוון, זה נמצא פה, זה בתפיסה שלך. עכשיו אני שואל, מגבונים כתוב בהלכה שזה צריך להיות אחרי שסחטת אותם שהם לא יהיו תופח על מנת להדפיח. לא, בתשעה באב, הרי אסור לך לרחוץ. אבל אם אתה רוצה קצת להתרענן, רגע, אתם קופצים מדבר לדבר. האדם רוצה קצת, אתה יודע, לרענן. להביא ריח רע, בסדר. אז אתה מוריד את התופח על מנת להדפיח, סוחט אותו, ואתה רק מעביר ריח רע, אין בעיה. אבל לא רק להביא ריח רע, גם על הפנים אפשר להתיר את זה, אם אתה רק סוחט ונשאר לחלוכית קטנה. בתשעה באב אנחנו לא אוכלים. כשאדם לא אוכל, אז אין אשר יוצר. כשאדם לא אוכל, אין ברכות לפני ואין הברכות אחרי. אז נחסרו מתשעה באב הרבה ברכות. ביום כיפור כתוב שתשלים אותם באמצעות הריח. האם ניתן להשלים את הברכות הללו באמצעות ריח טוב? אז בלילה כתבו הפוסקים בצורה ברורה שלא מברכים בורא מיני בשמים בלילה. לא מברכים. גם בברית כתוב המגן אברהם, שלא לעשות, גם בברית לא. וברית זה לכאורה כבר גדר של מנהג, מצווה, עניין. לכן, הלכה למעשה, אנחנו לא משתמשים בריח טוב בשביל להוסיף בברכות בתשעה באב. ופה אנחנו רואים עוד פעם את העניין של אחדות ישראל. אז מה נשאר לנו? רק להקשיב טוב לחזרת השץ, ולהקשיב טוב לברכות של העולה לתורה ושל המפטיר. אחדות ישראל, אתה חשבת שתסתדר לבד. אז ביום כיפור עם הריח, יכלת להסתדר לבד. אתה מריח, מחכה שתהיה הסחת הדעת, ואז אתה יכול עוד... אחרי שאתה הרחת, אתה יכול עוד פעם לברך. כל פעם שהייתה הסחת הדעת, אתה יכול עוד פעם לברך. האדם יכול לברך ביום כיפור בצורה כזאת 50 פעם, בורא מיני בשמים. עצי בשמים, תלוי מה יש לו. תלוי מה יש לו, כן. ובתשעה באב כל זה נפל לך. אז תבוא ותקשיב לברכות של האחרים, זה הברירה שיש לך. זה מה שנשאר, אהבת ישראל. הריח זה נשאר אחד מהעינויים. למה הם כתבו שהסיבה לא משום תענוג, כאילו זה מין גזירה כזאת, אתה מפרגן לעצמך עכשיו ככה טבק, לכן אם אתם תראו אדם שעובר ככה, הרי המנהג הוא בהפטרה לעבור עם הטבק תמיד, זה המנהג, אז זה מנהג ירושלמי עתיק וימצאו אותו בכל מיני מקומות, אז לא בתשעה באב,
עכשיו אני עובר לקולות שקיימות בתשעה באב שנדחה. כל המעט לעט, זה מחלוקת פוסקים, אבל התחילה, כן. הקולות, תמיד אנשים אומרים, מה הרב, אני צריך לעשות את הצום הזה? מה, זה נדחה, זה נדחה, נדחה. איפה נמצא הקולה של הנדחה? איפה היא נמצאת? היא נמצאת אצל שניים, חולה ומעוברת. ואני אוסיף מינקת. להם יש קולה, מה? חולה, כתוב עליו בהלכה, שהוא צריך לצום, חולה שאין בו סכנה, צריך לצום. אבל אם הוא מרגיש, אם זה תשעה באב נדחה, והוא מרגיש מחושים קצת, עוד מעט נדבר על המושג, מחושים קצת, יכול להפסיק את הצום. הוא כבר חולה, חולה שאין בו סכנה. מה זה חולה שאין בו סכנה? מה ההגדרה? שהוא מצד המחלה שלו צריך לשכב במיטה. אדם שפט, זה חולה שאין בו סכנה. שוכב במיטה, אם הוא מרגיש מחושים קצת, יכול להפסיק את הצום. צריך לשכב במיטה או שהוא מפסיק לרדת? עכשיו זה נופת, מה בדיוק ההגדרה? שהוא צריך לשכב במיטה. צריך, זה דבר או שפט? לא, אז תגיד, אז תחליט אתה משהו, אני לא... לא, לא, לא. הוא שובר לי בידי ראש, גם כן לא יכול להחליט. אדם, אני טעיתי בהגדרות. אדם שחולה קצת, יכול כבר להפסיק את הצום בתשעה באב נדחה. אני חוזר שוב, מתקן טעות. אדם שחולה קצת, מעוברת, שעליה כתוב בסימן תף קוף נון דלת שהיא חייבת לצום, אם היא מרגישה מחושים קצת, היא יכולה להפסיק את הצום. ואני אגיד את אותו דבר לגבי גם כן מינקת. מה זה ה... לא, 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 לא. אז אני חיפשתי לראות מה זה נקרא מחושים קצת. מחושים קצת, מצאתי שהתז דן, שצינון זה חולי. מחושים קצת זה פחות מצינון. לא מצאתי יותר הגדרה. פחות מצינון. פחות מצינון. ואם מישהו לדוגמה מצונן, אין לו חום, לא כואב לו הגרון, הוא היה כל הזמן אפצ'יק ונזלת, ואפילו פחות מזה כבר... אז זה לא שוכר, לא? זה פחות מזה... חולי קצת. חולי קצת זה לא, אני תיקנתי טעות, אתם זוכרים שתיקנתי. חולי קצת, את מגדיר אותו אדמור הזקן בסימן שין כף חצי יפחף, חולי קצת זה אדם שלא נפל למשקף. אז זה משהו ממש לא רציני, על פניו. כן, אם הוא מרגיש שהחומרים, השתייה החמה, היא תפתור לו את הבעיה, אני לא יכול לאסור עליו את זה. הוא לא יאב שלי. כאב ראש, תרופות, אין בעיה לקחת. אז צריכים להתייעץ קודם עם הרופא, האם זה קריטי לא לפספס יום אחד. אם הוא יגיד שכן, אז כן, גם זה וגם זה, מה אני יכול לעשות? יש את הכאב ראש הרגיל של הצום, כל זה לצום. יש את הכאב ראש הזה של הצום, זה לא כאב ראש. כן. כן. אז זה נחשב? אז זהו, אז לא, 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 לא. לא, לא, לא. אז אנחנו נסכם ככה. קודם כל, מעוברות זה ברור לנו, שאם יש להם מחוש קצת, שזה פחות מצינון אפילו, הם יכולות להפסיק את התענית. מניקות, כנל. בנוגע לחולה, אם נוסף לו חולי קצת על החולי שלו, אז כן. הוא כבר צריך להיות חולה, הוא חולה, נוסף לו חולי קצת על החולי, אפשר. זה תהיה ההגדרה. יש חולי לב, יש אנשים שחולי לב. חולי לב, אני לא צריך... לא, לא מדבר יש לך זה, אני אמרתי צינטור, חולי לב, אני עכשיו... לפני כמה זמן? תרופתי, זה כמה שנים. כמה שנים? עכשיו אני מרגיש שאני יכול לצום, למה יכול לצום? למה אני מפרפס גם ככה כדורים במשך השבוע? אנחנו אומרים... זה, אז אתה יכול להרגיש לבד אם אתה באמת... ולא צריך להמציא לך את כלל, צריך להיות אלו. כן. עולי, אתה בעצמך יודע מה. דבר איתי אחרי השיעור. לא בהחזר חול, לא בהחזר חול, לא בהחזר חול. לא, אתה לא חולי. דבר איתי אחרי השיעור. כן, בבקשה. אני
אתה אוכל סעודה שלישית, מה זה אתה אוכל בסעודה שלישית? לא אומרים את זה, אבל מותר. לא אומרים את זה, אבל יכולים להתכוון לזה. זהו, אפשר כאילו להתכוון לעשות הכנות. אין שום בעיה. הבעיה היא באמירה, לא הבעיה בעשייה. אוקיי, ילד קטן שצריך לאכול. ילד קטן שצריך לאכול. אנחנו לא מחנכים את הילדים לצום בתשעה באב. עד שנה לפני הבר מצווה בוודאי שהוא יכול לאכול. אלא אם כן הוא ממש נלחם איתך, אבל מן הדין לא צריך לחנך אותו לזה. ילד קטן שצריך לאכול והוא כבר הגיע לגיל חינוך והוא יודע לעשות הבדלה, האם הוא צריך לעשות הבדלה לפני שהוא אוכל? נחלקו הפוסקים האם הילד צריך לעשות הבדלה או לא, ולכאורה כמו כל מצוות חינוך, אנחנו צריכים לחנך אותו גם לעניין הזה, כן? לחנך אותו שאם אתה אוכל בתשעה באב, אתה צריך לעשות הבדלה. אין שום סיבה שהוא לא יעשה הבדלה. חולה שזקוק לאכול, לא עושה הבדלה מיד בצאת שבת, אלא הוא ממשיך כמה שהוא יכול לצום. לפני שהוא אוכל, הוא צריך לעשות הבדלה. האם הוא מברך על יין, אותו דבר הילד, האם הוא מברך על יין? נחלקו הפוסקים האם הילד מברך על יין. יש כאלה שאומרים כן, צריך לברך על יין. יש כאלה אומרים לא, שיברך על חמר מדינה. אני עושה פשרה, מיץ ענבים. יעשה על מיץ ענבים. מי שעושה הבדלה במוצאי שבת, מי שעושה הבדלה בתוך הצום, לא אומר את הפסוקים, הנה כל ישועתי אבטח בתשעה באב. כי זה פסוקים של שמחה, לא אומרים אותם בתשעה באב. מתחיל, סברי מרנן ברוך אתה השם בורא פרי הגפן, אין לו נר, אין לו, יש לו נר, אבל אם הוא לא עשה, ובסמים יש לו, רק, יש לו נר רק במוצאי שבת עצמו. בסמים אין לו, וביד ברכת המבדיל. במוצאי תשעה באב אין לו בשמים. במוצאי תשעה באב אין לו נר ואין לו בשמים, ויש לו, הנה כל ישועתי. למה לא? כי זה כבר היה כל הקטע. רק בתוך תשעה באב לא יגיד את זה. אנחנו נמצאים במוצאי תשעה באב. עד שאנחנו מגיעים הביתה, זה כבר אחרי שאנחנו נשמע הבדלה בבית הכנסת הרבה פעמים. אם שמענו הבדלה בבית הכנסת והתכוונו לצאת בידי חובה, לא נוכל לעשות הבדלה לאישה. יום ראשון, אם אנחנו עשינו הבדלה בבית הכנסת ואכלנו אבטיחים, לא נוכל לעשות הבדלה לאישה. אז בדרך כלל ממהרים ללכת הביתה כדי לעשות לה הבדלה, אבל אחרי כל המהירויות, קידוש לבנה גם כן וכל זה. אז, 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 אז השאלה של האנשים, אתם יכולים להגיד לה, היא שואלת, אני רוצה לשתות מים. האם זה אפשרי לשתות? מים היא תוכל לשתות בלי הבדלה. ולמה? האמת היא שגם בכל שבוע אפשר לשתות על פי ההלכה מים בלי הבדלה. אנחנו מקפידים לא לשתות אפילו מים בספר המנהגים, על פי קבלה, כי במוצאי שבת יש איזשהו שד במים שעד שאנחנו לא מבדילים, זה מסוכן לשתות מהמים. משהו על פי כתבי האריזל. אבל עכשיו ההבדלה היא לא במוצאי שבת, היא ביום ראשון. כיוון שכך אנחנו יכולים לעשות את ה... אנחנו יכולים לשתות, יכולים להגיד לה שהיא יכולה לשתות מים, אין בעיה. וגם אתם, אם אתם מחליטים לעשות הבדלה בבית, אבל לפחות לשטוף את הפה, לשתות כוס מים, מישהו קשה, אין שום בעיה עם זה אפילו לכתחילה. קידוש לבנה במוצאי שבת, במוצאי תשעה באב, אנחנו לא עושים קידוש לבנה עדיין, אפילו שאפשר מן הדין, אנחנו מחכים עד מוצאי תשעה באב. אז יש שני דברים שהיה כדאי שאנחנו ניקח לתשומת הלב. הרבי דיבר על זה שכדאי לעשות קידוש לבנה ב ב ב ב איך אומרים בהידור להדר בקידוש לבנה. עכשיו אנחנו מחפשים לראות איפה אנחנו יכולים להדר. מה, לקרוא את המילים שמונה פעמים כל מילה, מה אנחנו יכולים להדר? אז יש כל מיני דברים, אבל עכשיו תשעה באב זה בן דוד, זה קידוש הלבנה שהם עתידים מתחדש כמותה, זה הלידה של משיח. יש פה הרבה הרבה דברים שנכנסים בתוך הקידוש לבנה הזה, ויש עניין לעשות את הקידוש לבנה א', אחרי שכבר אכלנו משהו, ב', אחרי שהחלפנו לנעלי אור, לא בנעלי בד, זה שני דברים.
בנוגע למה שאכלנו משהו, אם אתם צריכים לעשות הבדלה בבית, זה, יהיה, זה לא יהיה מעשי, זה לא אפשרי. אלא אם כן הקהל מזמינים אותו אחר כך עוד הפעם. אני אומר לכם שהרבה הרבה מהקהל לא מגיע, וזה כבר לא כל כך ברוב עם בפעם השנייה. מי בא? רב אף אחד לא בא. תמיד מכריזים את זה וזה קורה או לא קורה? אה? כי זה קהילה גדולה, יש. אני אומר באופן כללי. קהילה קטנה, לא יפה אף אחד. יש אפשרות, תעשו אחרי זה, גם אחרי טעימה וגם אחרי נעלי אור. אין אפשרות, אז לבוא עם נעלי אור לבית הכנסת זה לא דבר שהוא בלתי אפשרי. אתה בא, אתה מחליף אותם שמה, ואתה יכול לעשות קידוש לבנה, זה הידור בקידוש לבנה. השנה אנחנו יכולים להוסיף עוד הידור. יש עניין לשמוח אחרי קידוש לבנה, לשיר, לרקוד, יש בזה עניין. כל שנה זה לא פשוט על פי ההלכה, אבל כיוון שתשעת באב נדחה, אז יהיה מותר גם לרקוד. לא, עם המנגל עוד מעט אנחנו נדבר. עוד מעט נדבר, אלא אם כן אנחנו נזה עליך מים ונעשה אותך ספרדי. אבל ביסוד זה לא ככה פשוט. האם שעושים הבדלה, מהם הדברים שאנחנו נעשים מותרים באופן מיידי, מיד, כשנגמר יום ראשון, יצא צאת הכוכבים, ומהם הדברים שעדיין נמשכים איתנו, השנה, שתשעה באב הוא נדחה. מה הדברים ש... יין. אז בשר ויין, כתב המהר"ל מהראשונים, והמבין שנה ברורה מביא אותו להלכה, בשר ויין לא בלילה. למה? עד מחר. כף החיים, לכן אמרתי לך שאני אעזה עליך מים. כף החיים כותב שגדולי הספרדים היו כן אוכלים בשר במוצאי הזה. אבל תראה שזה מחלוקת. בנדחה? בנדחה, הוא אומר, כיוון שהיום הזה זה היה יום של תענית, כיוון שזה היה יום של תענית, אז אל תעשה בלילה שלו בשר ויין. אבל זה לא רק בתשעה. אהבה להסתפר, ולחבס, ולהתרחץ, וללכת לבריכה. למה? וייס גל פתוחה באותו זמן. אז לא יודע אם לדתיים, אבל אני אומר... לא, מישהו שאל אותי פעם. כל הדברים הללו, ולברך שהחיינו על פרי חדש, אם יש לכם, כל הדברים האלה מותרים כבר בלילה. נשארו שני דברים. עכשיו, גם בבשר, נהגו להחמיר רק בבשר עצמו וביין עצמה. אבל ביין של הבדלה לא להחמיר, כי הוא חלק מהמצווה, לכן עושים על יין. לא צריך לתת לילד קטן. ורק על בשר עצמו, אבל תבשיל שהיה עם בשר, לא מחמיר. מחמירים בתשעת הימים, אבל לא מחמירים בזה, בלילה הזה. וזה אתה לא צריך לחכות עד מחר אחרי חצות. מחר על הבוקר, על הבוקר אתה יכול לעשות מנגל. יש לך... אני חושב שזה על העיניים, נגיד את המנגל. אבל גם ביום כיפור הרב זה ככה. זה לא רק בגישה בעיה. לא, מותר לאכול בשר? בטח. אולי זה לא בריא כל כך, אבל זה בטח, זה מותר. איזה אורצות אני יודע שעשו? איזה בשר? רק תשעה באב יש לך. קידוש לבנה, מה קורה? אתה מבין איפה אני נמצא? עם מי אני נמצא? עם מי אני צריך להתמודד? אבל צריך להוסיף בסוף ברוך השם. תדע לך, מוטי, כל פעם מחדש אני רואה את ההפלאה שלך, אני מעריך אותך. ההפלאה. העוצמות שבאה אתה, מה שאתה, זה משהו יוצא מן הכלל. באמת, אני לא... הרב, בקידוש לבנה הרוב עם, כן, נדור. מה? רוב עם, כמובן. אומר המגן אברהם, סליחה, חברים. אומר הרמו, סליחה, אם אין לך נעלי בד, ואין לך אבטיחים, ואין לך הבדלה, אבל יש לך רוב עם, אז מה, עדיף שתלך הביתה, תאכל וזה, רק אתה עושה ביחידות? לא. עדיף שתעשה ברוב עם עכשיו עם נעלי בד, זה עדיף מאשר על כל הדברים האחרים. אפילו בצום, כן. קופס מים אתה יכול לשתות בלאב אחי, זה בלי הבדלה גם כן. טוב, חברים, עוד מילה אחת בנוגע לקינות. אני רוצה להגיד עוד מילה אחת בנוגע לקינות. חבר'ה, וורט בחסידות. כן, לבוא נעלי אור, ולבוא לחסידות מוקדם. חבל על הזמן, שבת היא מהירה, קראנו קודם שבשבת הזאת היא מהיר אור גבוה, למה להפסיד את האור הזה? אבל תמיד אנחנו שואלים את עצמנו, תשעה באב,
זה ככה לשבת וצריכים לבכות, לא לבכות, כן לבכות, לא לבכות. מה כאילו העניין? אני זוכר, היו מקומות שראיתי ממש אנשים בוכים, חבל לך על הזמן, חורבן בית המקדש. חסידי חב"ד, לא יודע, מרגישים כבר את אור הגאולה, אז הם לא יודעים אם הם צריכים לבכות, לא לבכות, הם נמצאים באיזשהו מבוך. ישנו פסוק. כן, כן. ישנו פסוק במגילת איכה, חומת בת ציון. הורידי כנחל דמעה. אז אומר על זה, אומר את החסידות, זה מופיע במאמרים, נדמה לי בשנת תשט"ו, הרבי מדבר על זה. אומר, מה זה חומת בת ציון? מי זו חומת בת ציון? אומר, כל אדם יש לו חומה שהוא יצר אותה. חומה נוצרת מאבנים. אבנים זה אותיות, כמו שכתוב בספר יצירה. אותיות, יש שני סוגים של אותיות. יש אותיות הראייה, שראינו דברים וזה נוצר אותיות, ויש אותיות השמיעה, שמענו כל מיני דברים וקראנו כל מיני דברים ונוצרו אותיות. ומהאותיות הללו נוצרה חומה. והחומה הזאת היא מעלימה ומסתירה הרבה פעמים על ההרגש של היהודי באהבת השם, הרגש בשמחה של מצווה, הרגש באהבת ישראל, זה מפריע. כשבן אדם שמע או ראה דברים לא נכונים, דברים לא טובים, אחד הדברים הכי יקרים וחשובים שהבן אדם יצליח לסלק אותם. אומר הרבי, איך בן אדם מצליח לסלק את הדברים הלא טובים שהוא ראה או שמע? זה בעיה, איך אתה מוריד תמונות לא טובות שראית מהראש? איך אתה מוציא? הוא אומר, זה על ידי שדומעים, על ידי שבוכים. חומת בת ציון. הורידי, אתה מכוון על זה, הורידי כנחל דמעה. אז לכאורה, לא על אותו עניין, אבל מצאתי, לכאורה על אותו עניין, אבל מצאתי איך אומרים, הפלא יועץ, שהוא היה מקובל גדול גם כן, אז הוא כותב בספר פלא יועץ שלו בערך ראייה, והוא לא מזכיר את כל הפסוק הזה שהבאתי לכם מהחסידות וזה, הוא אומר את זה כאילו, הוא אומר, מי שרוצה לתקן את הראות, את תחוש הראות, דברים שהוא ראה, הוא צריך לבכות על חורבן בית המקדש. ברגע שהוא יבכה על חורבן בית המקדש, אז ביחד עם הדמעות האלה יצא גם העניין הזה. אז מזה למדתי שאתה יושב, אתה אומר, אתה זה, אז איך אומרים? זה באופן אוטומטי לטובתך. אז אתם חושבים שזה רק על מה שהיה שם? הבן אדם גם, כי בדור הזה כל דבר זה גם איך אתה חי אותו, איך אתה חווה אותו, זה לא רק דברים, זה בימים ההם, אבל זה גם בזמן הזה, זה גם שייך אליך. אנחנו בהשגחה פרטית מסיימים מחר בדלת בנחם אב, אנחנו מסיימים את הרמב״ם. מכיוון שהרבי ביקש שיעשו סיומים בכל מקום, ומכיוון שאני כבר למדתי את הרמב״ם הזה כבר, מפני סיבה, אז אני אעשה סיום. נגיד את הזה, וזה זיכה אותי גם כן השאלה שלו, אז נחזור על מה שאמרתי לו. אומר הרמב״ם, ובאותו הזמן לא יהיה שם לא רעב, לא מלחמה, ולא קינה, ולא תחרות, שהטובה תהיה מושפעת הרבה. וכל המעדנים מצויים כאפר, ולא יעשה כל העולם אלא לדעת השם בלבד. ולפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים, ויודעים דברים מסתומים, וישיגו דעת בוראם כפי כוח האדם, שנאמר, כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. אז בהלכה הזאת, אני רוצה להתמקד במילה אחת בעבודת השם. ובאותו הזמן לא יהיה שם לא רעב, ולא מלחמה, ולא קנאה, ולא תחרות. תחרות, אנחנו יודעים שיש תחרות טובה, ויש תחרות רעה. תארו לעצמכם שלא היו פותחים את הטלפונים לתחרות, אז אנחנו עדיין היינו משלמים סכומים מאוד גדולים. תחרות מביאה שהבנייה תהיה יותר טובה, תחרות מביאה שהקנאת סופרים תרבה חוכמה, תחרות מביאה הרבה דברים טובים. מה לא טוב בתחרות? למה הרמב״ם אומר, בעזרת השם, באותו הזמן לא יהיה רעב, לא מלחמה, לא קנאה ולא תחרות? מה הקנאה והתחרות כל כך שליליים, שהטובה תהיה מושפעת? אז ההסבר מבוסס על מה שכותב הרבי האמצעי באחד המאמרים שלו, בהבנת העניין של האדם הראשון שהיה קודם החטא. אבל לפני שאני אומר את זה, אני רוצה להקדים. העולם הזה כולו בנוי שכל הקידומים הכי גדולים הם על תחרות בנויים. ההמצאות הכי גדולות לא נמצאות בתוך עולם הרפואה, ולא נמצאות בתוך עולם המדע, הן נמצאות בתוך עולם המלחמות, בתוך עולם הצבאי. הצבא
הוא זה שממציא את ההמצאות הראשונות. מה שאנחנו רואים היום, המצאות של מצלמות כאלה ושל אייפונים כאלה, ושזה, זה התחיל כבר, זה התחיל, מי שיודע, כל הדברים האלה כבר היו בחללית הראשונה שעלתה בשנת 64, הם כבר היו שם, אפילו במזעריות שלהם הם היו שם כבר, ומי שיודע, החללית היא עלתה על מלחמה, על מלחמה קרה, על מלחמה של תחרות, על מלחמה של מעצמות, אבל היא עלתה על זה. וכל הכוחות הגדולים, גם של מדינת ישראל וגם של המדינות האחרות, ארצות הברית בכלל, כל הדברים הגדולים נעשים שם. זה שהיום אין לנו לב מלאכותי, ואין לנו כליה מלאכותית, ואין לנו הרבה הרבה הצלת חיים בהמון המון תחומים, זה מפני שהכסף הגדול לא נמצא בעולם הרפואה, הכסף הגדול נמצא בעולם הביטחון והמלחמות. למה זה נמצא שם? מפני ששם היצר הרע של האדם נמצא הכי חזק. יש לי מישהו להילחם, אני עושה ככה, קונטרה, ואז המוח עובד הכי חזק. האנליסטים הכי גדולים נמצאים שם, בצבאות, בפיתוחים, בדברים האלה. האדם הראשון, כשהיה בגן עדן, הוא לא היה במודל של תחרות. הוא היה במודל, יש לך הכל, יהיה לך הכל, תעשה. האדם הראשון נפלט מגן עדן, הוא לא יצא. הוא נפלט משם, הוא נפלט מפני שהוא לא יכל להכיל את הרוב טובה הזאת. תביא קצת אקשן, תביא קצת תחרות, תביא קצת הרגשה של אין, תביא קצת הרגשה של לחץ, תביא קצת הרגשה של דוחק. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע, אני רואה שאתה לא מתקדם בלי זה. לכו, איך אומרים, לישיבות ולהבדיל לאוניברסיטאות, ותראו אם יש מישהו שלומד משהו, בשביל ללמוד ולדעת, ולא בשביל המבחן, ולא בשביל הכסף, ולא בשביל לגדול, ולא בשביל זה. זה לא קיים. אנחנו לפעמים יוצרים לעצמנו, שנייה, אנחנו לפעמים יוצרים לעצמנו אפילו תחרות דמיונית. לפעמים אנחנו יוצרים לעצמנו איזשהו מישהו שנלחם איתנו בדמיון, הוא לא קיים אפילו. כדי שיהיה אתגר. כדי שזה, איך אומרים, שזה יהיה רק... למשל, הוא רוצה להגיד שהוא לומד, אני אסביר לכם מה הוא התכוון, שהוא לומד לשם שמיים בשביל הידע וכולו וכולו, אבל אחרי הכל מתגנבת איזושהי מחשבה בסתר או בגלוי, אני אהיה תלמיד חוכם גדול, יכבדו אותי יותר, אני אוכל להראות לעולם את העוצמה שלי, זה אני מתגנב, באיזשהו מקום זה גם... מה זה משנה? זה תחרות, זה תחרות. אתה נלחם עם כל העולם עוד לפני שראית אותו. אתה נלחם עם כל העולם עוד לפני שדיברת איתו. אתה לא נותן אגרופים. יש אגרופים בידיים, יש אגרופים עם טילים, ויש אגרופים מחשבתיים שאתה בפנים, כאילו, נלחם עם איזשהו דמות, מספרים הרב לוי יצחק מברדיצ'וב, התחלנו איתו, נסיים איתו, שהוא עמד לפני... הוא עמד בפני איזשהו נושא מסוים, והיצר הרע כל הזמן שיגיע אותו, ואמר לו, אל תעשה, כן תעשה, והוא נלחם, נלחם, נלחם. בסוף היצר הרע נכנע, ורב לוי יצחק ניצח, ואז הוא שואל את היצר, הוא אומר, אחרי הכל, תשמע, אתה אומן גדול, כל הסברות שהעלית וכל הזה, מאוד מאוד חזק, איפה למדת שאתה בקי כל כך גדול? אז היצר הרע אמר לו דבר מאוד מעניין, הוא אומר, אתה ראית פעם תלמיד חכם, או כל אדם מצליחן שלא גדל בזכותי? כולם. זה באיזשהו סגנון של תחרות. וזה המכה שלנו. כשאתם שואלים אותי האם אנחנו נמצאים כבר, המשיח הגיע, לא הגיע, אנחנו בדרך, איפה אנחנו נמצאים בשלב, איפה אנחנו נמצאים בדיוק. הייתי פעם באיזשהו מקום, התוועדתי ודיברתי על זה שצריך לעבוד על היצר הרע. אז אחד אמר לי, אין יצר הרע, אין דבר כזה, הוא לא קיים. הרבי אמר שנגמרה עבודת הבירורים. אני, מה זה סתתת מתפה? אני יכול לענות, אבל אני לא רוצה לשבור אותו, אני לא רוצה זה. אז קם שם איזה אחד ככה, אתה יודע, אמר לו, וואלה, וואלה, עזב אותך, אני מרגיש אותו בלב, מה אתה מבלבל את המוח? יש יצר הרע, אני יודע שהוא קיים. מה אתה מספר לי סיפורים? אז היצר הזה הוא זה שמדרבן אותנו לכל דבר חיובי. אנחנו לא קמים בבוקר ללא המלחמה הזאת. מה אם כאלה שבו עושים חיטת כדי להתקשר לרבי, אבל שאלתם איזה פרקים ברמב"ם, איזה הלכות, אני יכול להגיד לזה. כדי להתקשר לרבי.
איך אומרים, יש, הוא יתקשר לרבי, אז הרבי יעביר אותו כל מיני דברים, אז יהיה לו עניינים, כשהוא יכתוב מכתב הוא יקבל תשובות. אל תדאג, היהודי לא יצא אף פעם מעולם המסחר. אז על זה, אומר הרמב״ם, לא יהיה קנאה ולא תחרות, שסוף סוף אנשים יקומו בבוקר וירוצו לעשות מעשים טובים, בלי שיש לזה שום סיבה או רווח גשמי, חיצוני, בלי שום איזשהו מניע של אני אראה להם, אני אראה, אני אכריח, אני אכריח לעצמי. לפעמים האדם אפילו משחק שחמט מול עצמו לפעמים. הוא נלחם עם עצמו. אז זה לא יהיה לו קנאה ולא תחרות. הטובה תהיה מושפעת. אז בפשט לומדים ברמב״ם, הטובה, אז אני לא אקנה בך ולא זה ולא זה. אבל לפי איך שהחסידות אומרת, עדיין יהיו הבדלים, יהיו דרגות בין אדם לאדם, יהיו תלמידי חכמים גדולים יותר, יהיה פחות, יהיה טובה מושפעת, לא יהיה לך חסר כלום, אבל יהיו דרגות, יהיו הבדלים. אז למה לא יהיה קנאה? הקנאה לא תהיה מפני שכל אחד ירצה להתקדם בלי קשר למה שקורה לאדם שנמצא סביבו. הטובה תהיה מושפעת, זה לא רק במובן הגשמי, אלא הטובה, בחינת הטוב שצצה בתוך הלב של האדם, הוא יהיה כזה חזק, שהאדם יעשה אותו, את הטוב, לא בשביל להתגבר על משהו, אלא כדי להוסיף טוב. שיהיה, איך אומרים, יראו עינינו וישמח ליבנו, לחיים, לחיים.